המכתב, סיפור מאת גאיה שפירה וסבתא רותי. יום אחד דן, ילד ממשפחה ענייה, הולך ברחוב בתקווה שמשפחתו תתעשר. הוא מגיע לספסל ורואה לידו את חברו רון, שבא ממשפחה עשירה. רון מתבונן על הספסל בעיניים גדולות ושמחות. דן לא מבין מדוע רון שמח כל כך. פתאום הוא מבוחן שעל הספסל רון מסתכל על שטר של 200 שקלים. דן מופתע. הוא מחכה לראות מה רון יעשה. רון, שמכיר את משפחתו הענייה של דן, מגיש לו את השטר. דן לוקח את השטר ואומר תודה. כשדן מגיע הביתה, הוא רואה את הוריו יושבים ליד השולחן ומשוחחים. דן מתקרב אליהם ושואל, מה קרה? הוריו הנרגשים מספרים לו שמצאו עבודה בעיר. דן מבין שימי העוני נגמרו ומחייך. בערב, דן לוקח מעטפה ונייר מכתבים. הוא כותב מכתב לרון. ובמכתב כתוב, רון היקר, הוריי מצאו עבודה, אינני צריך את השטר שנתת לי הבוקר, לכן אני מגיש לך אותו חזרה. בתודה, חברך דן. בבוקר למחרת, דן משחיל את המעטפה מתחת לדלת הכניסה בביתו של רון, והולך לבית הספר. ומחייך. נכתב במרץ 2020 בשבת בביתה של סבתא רותי לקראת יום המעשים הטובים.